שמי דורון, אנחנו מתחילים סיור עכשיו בעקבות שכונת מקור חיים, כאשר הירושלמים מבינינו שואלים מה יהיה שם, הרי זה רחוב החצי. כמה אתה יכול לדבר כבר על רחוב החצי? אכן גם אני שאלתי את השאלה הזאת עד לפני בערך 10 שנים, ופתאום התגלה לנו עולם מופלא, וזה בזכות בן אדם בשם דורון הרצוג. ולפני שאני מתחיל את הסיור, אני רוצה באמת להקדיש את הסיור הזה לזכרם של שני אנשים, לעילוי נשמתם ולזכרם של שני אנשים. קודם כל, דורון הרצוג, שהיה מדריך, מוותיקי מדריכי ירושלים, עבד בגבעת החמושת, מנהרות הכותל וכולי, אבל היה לו חיבה יתרה לשכונת מקור חיים, והוא עשה עליה תחקיר יסודי בצורת יוצאת דופן, וגם מדי פעם מדריך בשכונה הזאת, והוא נפטר בדמי ימיו בשנות ה-50 לחייו, וכשאנחנו הידידים שלו הגענו אליו הביתה, פתאום הבנו שדורון רצה להוציא ספר על מקור חיים, אסף המון חומר, ראיונות, תצלומים, חרש את הארכיונים, אבל לא הגיע לשלב הכתיבה. ולכן החלטנו אנחנו החברים ועוד מדריכים נוספים להשלים את המלאכה ולהוציא את הספר, ואכן הספר הזה יצא לפני כמה שנים, שזה הספר הזה. מי שלא מכיר, אז הנה, זה הספר מקור חיים, יצא לפני איזה 7 או 8 שנים פחות או יותר, כאשר הכל מתבסס על תחקיריו של דורון הרצוג, ויש פה פרקים שונים, זאת אומרת מזוויות שונות חוקרים את את השכונה הזאת, ואני כתבתי את הפרק שהוא הסיור על מקור חיים. אז זה הבן אדם הראשון שאני רוצה להקדיש את הסיור לזכרו, זה דורון הרצוג. והבן אדם השני זה אבא שלי, שנפטר לפני 30 שנה, ועמית הכיר אותו. ההורים של עמית וההורים שלי היו חברים בארצות הברית, נכון? כבר בארצות הברית. גם באר שבע וגם בארצות הברית. טוב, אני לא יודע כבר את כל הגלגולים, אני יודע מארצות הברית, יכול להיות שהיו עוד כמה מקומות. אז אני רוצה להקדיש את זה. אבא באמת היה איש ירושלים, נולד בירושלים. וגם כשהוא היה בשנות ה-80 לחייו, כשיצא הספר הזה, הוא הגיע להשקה של הספר בבית כנסת מקור חיים, היה מאוד חשוב לו, וגם על המצבה שלו כתוב איש ירושלים, והרבה פעמים התייעצתי איתו על דברים שקרו עוד בימי המנדט, כי הוא נפטר כשהוא היה בן 93. אז יש שני אנשים שאני רוצה שמעון אורן. 93. כן, הוא נפטר בן 93. טוב, זו הקדמה קצרה, אנחנו נלך לחנייה שם ונתחיל לדבר על הטופוגרפיה של שכונת מקור חיים, כי באמת הטופוגרפיה של השכונה הזאת היא גורם מפתח להתפתחות של השכונה וגם למאורעות של השכונה. אז בואו נעבור לחלק השני של החנייה. זה מיד בן צבי? כן, כן, זה ספר שיצא מיד בן צבי לפני 7 שנים פחות או יותר. טוב, אז מי שלא ירושלמי, אז שכונת מקור חיים זה השכונה שנמצאת מצד דרום שלכם, מצד שמאל שלכם, שבאמת מכילה רחוב אחד מרכזי ועוד כמה קטנטנים, ואליה ניכנס בהמשך, אבל לפני כן קצת על הטופוגרפיה. תשימו לב שמסילת הרכבת פה מתחתנו, ומסילת הרכבת הזאת כבר לא נושאת רכבת על גבה, כי בשנת 1998 הפסיקו הנסיעות פה, אבל הוותיקים בינינו זכרים את הרכבת פה שנוסעת ומגיעה עד לתחנת הרכבת שם ליד החאן. עכשיו, מסילת הברזל הזאת נמצאת על נחל רפאים. נחל רפאים, שאם אנחנו ממשיכים צפונה, הופך להיות עמק רפאים, ואז הוא יגיע לכאן. אז בעצם שכונת מקור חיים נמצאת ממש סמוך לנחל רפאים, כאשר מסביבה יש שלוחות, הרים. אז מצד מערב לנו אפשר לראות התנסות של איזשהו הר או גבעה או משהו כזה. אני מדבר על משהו שנמצא 700 מטר מאיתנו, 1,000 מטר מאיתנו, ושם בהר הזה זה שכונת קטמון,
שכונת קטמון ותיקה, שכונת קטמון ערבית. קצת לא רואים את זה בין הבתים פה, אבל באזור מסוים יש את החורשה ויש את מגזר סן סימון, שעל שמו בכלל נקראת שכונת קטמון. כולם יודעים מה פירוש המילה קטמון? או שלא יודעים? אוקיי, אז קטמון, קטה זה ליד, ומון זה קיצור של מונסטרי, של מנזר. אז שכונת קטמון זה השכונה שנבנתה ליד המנזר, השכונה שנבנתה ליד מנזר סן סימון. עכשיו תסתכלו על האבסורד, כשאתם הולכים להתפלל בשטיבלח קטמון, זאת אומרת שאתם הולכים להתפלל בשטיבלח שליד המנזר, זה הפירוש המילולי. זאת אומרת, איך תהפוכות הגורל, המילוליות של הדברים משתנה. אז שם, השלוחה הזאת שמעלינו היא שכונת קטמון, שאם אנחנו חוזרים אחורה בזמן, ואנחנו מדברים על שכונת מקור חיים שנבנתה בשנות ה-20, זאת אומרת בתחילת ימי המנדט, שם נמצאת כבר שכונה ערבית מאוד מפותחת, כי שכונת קטמון היא כבר, שורשיה נמצאים עוד בימי העותמנים, בסוף התקופה העותמנית, ועוד ממשיכים הלאה. אז זאת השלוחה שנמצאת ממערב לנו. מדרום קצת לא רואים, אנחנו נראה את זה בהמשך, יש את רכס גילו, ובמורדות של רכס גילו יש כבר את בית צפאפא, לא רואים את זה כל כך מפח, אנחנו נראה את זה בהמשך. תסתכלו כרגע מזרחה, אז יש לנו כמובן את תחנת הדלק, ומעבר לתחנת הדלק יש שוב התגבהות, כי אנחנו פה בנחל ויש שם שוב התגבהות, וכל האזור הזה זה כבר שכונת בקעה, שהיא גם שכונה ערבית באותה תקופה. אני מדבר על הקמת מקור חיים בשנות ה-20, ואם אתם מדברים על מצפון לנו, ההמשך של נחל רפאים, שהופך לעמק רפאים, יש לנו את המושבה הגרמנית. זאת אומרת, כאשר מקימים את שכונת מקור חיים בשנות ה-20 של המנדט, בעצם היא נמצאת כבר מוקפת בשכונות ערביות או שכונות לא יהודיות, וההגעה אליה היא לא כל כך פשוטה. זה מצד אחד שהיא שכונה יהודית. אוקיי, כאשר בונים את שכונת מקור חיים, היא כבר נמצאת שכונה יהודית בתוך... או מוקפת בשכונות ערביות, זה מצד אחד. מצד שני, תחשבו על שכונה שנמצאת בעמק ליד נחל רפאים ומוגנת מהרוחות של ירושלים, שזה יתרון משמעותי שתזכרו אותו להמשך. אז זה פחות או יותר מבחינת המבט הטופוגרפי. אנחנו נכנסים עכשיו לשכונה, אנחנו עוקפים את תחנת הדלק, עוברים את תחנת הדלק, נכנסים לרחוב עצמו ומתחילים ללכת בשכונה עצמה. עוד רגע, אל תדאג, אתה לא תפספס כלום, בסדר? אני אדבר על מקור השם ומי החיים הזה שעל שמו, הכל בזנס. אני אדבר גם שם, בסדר? זה, הנקודה של, בנקודה הזאת מה שחשוב לי זה רק הטופוגרפיה. ההיסטוריה תגיע בהמשך. בואו. האם מישהו יודע מי זה האיש הזה? מי זה האיש הזה? אתם מכירים? או, אז זהו, אז זה חיים כהן. זה חיים כהן שעל שמו קרויה השכונה. בן אדם הדור, רק אתם לא מכירים את האיש הזה, כי באמת היום פחות זוכרים אותו, אבל ייתכן שאם הייתם חיים לפני קצת יותר מ... הייתם חיים קצת יותר אולי מ-100 שנה, אולי יכול להיות שהייתם שומעים עליו קצת יותר. אז מי האיש הזה? האיש הזה היה מיליארדר יהודי, מיליארדר יהודי ברמות אדירות שהתעסק בנפט, בחיפוש נפט, בגילוי נפט, והגיע לאושר עצום. עכשיו האיש הזה היה עם תעוזה לא קטנה, הוא נולד בבלרוס בכלל, למשפחה שלא קשורה לאיל נפט. מה זה? בלרוס בדיוק, אנחנו נזכיר כל מיני מילים גם, עיירות שמזכירות היום בחדשות, ובהתחלה חשבו שהוא ילך להיות איזה רב או משהו כזה, והוא פנה מתישהו לעסקי הנפט, כי הוא הבין שזה העתיד שם, והתפתח והתפתח והתפתח, והחברה שהוא היה שלט עליה, באמת הסתרעה ממערב אירופה למזרח אירופה, ייצא נפט להמון המון מקומות. עם השנים היא דאחה וקרסה, אבל זה כבר זה לא הנושא שלנו. הוא נפטר, עוד רגע אני זכר, בדיוק 1913, בסוף המאה ה-19, הוא היה, עיקר עיסוקיו היו. אבל העסקים כבר מתישהו דאחו, בתחילת שנות ה-20, משהו כזה, כבר הרבה יותר חלשים. עכשיו, חיים כהן. עכשיו, הבן אדם התחתן בגיל 13. תתן בגיל 13, ומספרים שכשנגמרה החתונה, אז החתן והכלה נוסעים למקום שהם הולכים לגור, ופתאום הילד מתחיל לבכות, כי הוא מבין שהוא נשוי.
הוא נשוי בגיל 13, זה חתיכת טראומה, לא מזמן היה בר מצווה, עכשיו חתונה. ומה אני עושה עם האישה הזאת שלידי בכלל? מי זאת באישה הזאת? מה אני עושה לידה? אבל הזוג הזה היה זוג מאוד מוצלח, וחיו חיים טובים. כמו שאמרתי, הוא התפתח מבחינה כלכלית, ולרגל חתונת הזהב שלהם, זאת אומרת, שחיים כהן בן 63, הילדים אומרים, אנחנו רוצים לקנות מתנה לזוג. זאת אומרת, להורים שלנו. אבל מה אפשר לתת למיליארדר שיש לו הכל, פחות או יותר? ואז הם מחליטים לתת מתנה בצורה הזאת. לתת צ'ק של 50,000 פרנק לקניית קרקעות בארץ ישראל. שזה תהיה המתנה. יהיו קרקעות, אנחנו קונים בשבילך קרקעות בירושלים, ותוקם על זה שכונה. ואכן, הכסף עובר לאגודת חובבי ציון, והוא מתגלגל, אחר כך עובר לקקל וכו', וקונים את האזור הזה. וב-1924, כשהשכונה באמת נבלית, אז הזמנתי, קיבלתי, אוקיי. אז כמו שאמרתי, הילדים תורמים להורים שלהם 50,000 פרנק כדי לקנות קרקעות בארץ ישראל, קונים את הקרקע הזאת בירושלים, וב-1924 כשנבנה את השכונה הזאת, היא נקראת על שם חיים כהן. צירפו אליה עוד כמה קרקעות עוד אגודות קנו, ועל זה נבנתה השכונה. מי מתכנן את השכונה? מי שמתכנן את השכונה זה אדריכל ידוע שתכנן המון המון יישובים ושכונות בארץ ישראל, הלא הוא ריכרד קאופמן. ריכרד קאופמן, שהשם שלו עולה מדי פעם כשאתם מתיירים בטח, והוא תכנן את שכונות הגנים בירושלים. את אזור רחביה זה ריכרד קאופמן, ועוד שכונות גלים זה תלפיות ובית הכרם ובית וגן וכו'. אז גם לתכנון השכונה הזאת הובא ריכרד קאופמן, כאשר זה היה תכנון השכונה. הנה, זה תכנונו. זאת אומרת, נראה את זה ככה, זה כיוון הצפון, אמור להיות רחוב אחד, עם בתים לאורך הרחוב, כאשר מאחורי כל בית אמורה להיות חלקת קרקע בסביבות דונם, מצד ימין ומצד שמאל, מצד מזרח, מצד מערב, שורת בתים ולכל בית איזשהו משק עזר. וזה היה התכנון המקורי של מין שכונה שהיא לא אמורה להיות שכונה עירונית, אלא שכונה חצי חקלאית כזאת, שכל בן אדם יהיה לו איזה חלקת קרקע שהוא יגדל משהו, שיעשה משהו, פרות, גידולי קרקע וכו', ומזה הוא יתפרנס. עכשיו, השכונה... עוד אחד, וואו, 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 אז הביאו עוד אחד. אולי זה אותו אחד, עושה סיבובים. עכשיו, חיים כהן לא היה בארץ קודם לפני שהיו? הוא גם ביקר בארץ, הוא גם ביקר, זה אני לא יודע. האם הוא החליט לקנות, זה אני לא יודע. הילדים קנו לו, שאלתי אם הוא היה כבר... הוא כבר היה, הוא גם ביקר בארץ. אם אתה רוצה שלא יפריעו, יש פה גן. אני יודע, אני אחזור, אבל אני הולך לשם עוד רגע, אז לכן אני לא רוצה לפרפר אותם יותר מדי. אז זה התכנון. זה התכנון של השכונה על ידי ריכרד קאופמן, אבל מכל התכנון הגדול, אתם תראו בהמשך, שמכל התכנון של שכונה חצי חקלאית, לא נותר הרבה, כי לאבד פה את האדמה היה בהחלט, בהחלט לא פשוט, ואנשים חיפשו תעסוקות אחרות במקום הזה. עכשיו, האם השכונה הזאת שנבנתה ב-1924, האם היא חלק מירושלים? אז לא. בשלב הזה, מקור חיים היא יחידה נפרדת עם ניהול עצמי. היא לא קשורה מוניציפלית לירושלים. ההתקשרות של הרבה שכונות בירושלים יהיו רק אחרי 1948. רק אחרי שתוקם המדינה, אז עיריית ירושלים העברית תפרוס את חסותה עליהם. אבל כל ימי המנדט הבריטי, יש מוכתר שהוא בעצם האחראי על השכונה מבחינת המנדט, יש כאן ועד שכונה, יש כאן את הסתדרות המזרחי, שהיא בעצם אחראית על יישוב המקום, זאת אומרת, השכונה הזאת הייתה אמורה להיות דתית,
כי הסתדרות המזרחי הייתה אמורה להכנס אותה, גם זה לא בדיוק הסתדר, מתי שהוא נכנסו גם אנשים מסוגים שונים, ועל זה אנחנו נדבר בהמשך. היא לא חלק מירושלים? בשלב הראשון... כמו תלפיות כזאת? כן, היא לא חלק מירושלים. ממש, היא נפרדת רק ב-1948, יספחו אותה לירושלים. תלפיות כבר כמה עוד לא? אני לא... 24, היא בשנות ה-20 תלפיות, אני לא זוכר בדיוק את התאריך המדויק, אבל זה פחות או יותר אותם שנים. שכונות חקראיות או אזורים חקראיים כאלה? עכשיו, למשל, בצפון ירושלים היה את כפר עברי, שזה בדיוק הצד השני, שזה נווה יעקב. נווה יעקב, כפר עברי, הוא גם מין שכונה חצי חקלאית. כרם אברהם גם התחיל כאיזה משהו חצי חקלאי? לא יודע, כן? טוב, זה אני לא מכיר. טוב, אז אנחנו נשמע אחר כך. אני זוכה, לא ילחס בשלום. טוב, מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני מצטער שאני קצת מפרפר אתכם. אני נכנס 50 מטר לשכונה כדי קצת לראות בתים משנות ה-20, ואז אני חוזר לפה כי היציאה לפסי הרכבת היא מפה. פשוט שינו לנו כל כך הרבה דברים, רגע אל תקפל. אז אני הולך 50 מטר, מראה לכם את הבתים הישנים ואז חוזר אחורה. ולדעתי מה שאתם רואים פה עכשיו, זה הכי מייצג את שכונת מקור חיים בעשר שנים האחרונות. פשוט מנופים שהורסים את הבתים הישנים ומקימים חדשים. כי לפני שנה, יותר נכון לפני הקורונה, היה כאן בית עם גג רעפים, בין קומה אחת של שנות ה-20 והרסו אותו. ולאט לאט כל שנה מורידים עוד בית ועוד בית ולא נשאר הרבה. לא לשימור? חלק, מעט מאוד נשארו לשימור. לצערנו קרישי הנדלן. לך, אבל פה לא היה לשימור. חלק. קרישי הנדלן, קרישי הנדלן עושים כל חלקה טובה בשכונה. אני גר בשכונה הזו כבר 73 שנים. מה השם? עגון ליון. אוקיי. ואני גר בבית המספר 2, הראשון. וקרישי נדלן מגיעים הנה ודוחפים אנשים החוצה. לצערנו העירייה, מאחר והיא מקבלת הרבה מאוד כסף תמורת זה, אז העירייה משתפת פעולה עם קרישי הנדלן במקום לשמור על השכונה, שכמו שהאדון אומר כאן, היא שכונה בהחלט שהייתה צריכה לעבור שימור. אני לא יודע איך אתה מתכנן את הטיול שלך, אני מבין שאתה הולך כאן עד לזיסרמן ואז חוזר. אז יש שני בתים שם שעדיין נותרו. כמובן אני אעבור דרכם, יש לי 3 שעות, אל תדאג. אני... אני עוצר. בעצם נעצור. פה! כן, וזה פה גם, עוד אחד. וכאן מלון רוב. נכון. אני רואה שאנשים מכירים. הבן שלי עוד אמר בחיידר. הוא... של הרב... או, יפה. נכון, אני אצא החוצה כדי להראות להם את העמדה אחר כך. אתה איתנו? מצוין. דרך אגב, פה אין שימור. פה אין שימור כבר? אין שימור. וואלה, זה חבל. זה מקום חיים 22. ואת הרפת גם צריכים, לא משומרים? רפת כבר לא קיימת פה לדעתי. לא, יש שם אתכם לעבור ליד. אני לא יודע, אני יודע שלנו יש רפת שאנחנו כאילו בונים אותה מחדש. איזה אתם? 47. טוב, הגיעו כולם? כולכם יכולים לראות את התכנון של קאופמן, של הרחוב הארוך ומשני הצדדים את הבתים. אז הנה, יש לנו הדגמה מצוינת. בית אחד מצד אחד של הרחוב, ואחריו יש את הדונם שאמור לשרת אותו, דונם, שני דונם, והנה עוד בית אחד בצד השני של הרחוב, שמאחוריו אמור להיות עוד דונם, שני דונם. עכשיו, שני הבתים האלו, באמת רואים אותם איך נראו הבתים בשנות ה-20.
השכונה נבנתה ב-1924, ומי שמאכלס את השכונה בתחילתה, כמו שאמרתי, זה אנשים דתיים, כי זה מה שקיבלה ההסתדרות המזרחי. מישהו זוכר איזו עלייה זאת? שנות ה-20, 24? לא, שנייה, השנייה זה הסוציאליסטים. או רביעית או חמישית. רביעית. העלייה הרביעית, זה עלייה מפולין, הבורגנית יותר, זה, יש כאן מורים כאן להיסטוריה, אז אכן העולים מפולין של שנות, של השנים האלו גם מגיעים לתל אביב וגם חלקם מגיעים לירושלים. במקום הזה ישב המוכתר של השכונה בהתחלה, קראו לו אדון רוזנבאום, שיעברת את השם שלו לוורדי. רוזנבאום, ורדי. והוא בהתחלה, כמו התכנון המקורי, באמת ניסה להיות עם משהו תעשייתי. אז זה היה לו בית חרושת לסבונים ודברים שקשורים לשמן, אבל מתי שהוא הבין ש... אפשר גם להזכיר חדרים, אז הוא התחיל להזכיר חדר, וראה כי טוב, אז הזכיר עוד חדר, ומתי שהוא הפך את כל הבית שלו לפנסיון, ועוד בנה מאחורה, הבית, אתם רואים מאחורה, שצמוד אליו, זה ההמשך של הפנסיון, וזה פנסיון ורדי, פנסיון שהמשיך בימי המנדט, וגם בעשורים הראשונים של מדינת ישראל, היה כאן פנסיון עדיין, אני לא זוכר אם יש לי תמונה של ההזמנה לפנסיון ורדי. הנה. 1970 עדיין יש מלון פנסיון ורדי רוזנבוים כשר, רחוב מקור חיים 21, יש רק 5 ספרות בטלפון, אנחנו מקבלים אורחים לחג השבועות, לעונת הקיץ ולחגים וכולי. ב-1970 עדיין יש פה פנסיון, ו... מה זה? כן, זה מודעה של פנסיון ורדי. לימים המקום מפסיק להיות פנסיון, מי ש... הוא עובר המון המון גלגולים, אני לא אגע בכולם, אבל שני גלגולים חשובים זה ישיבת מקור חיים. ישיבת מקור חיים של הרב שטיינזלץ התחילה פה, ולכן היא בכלל קרויה מקור חיים, כי היא התחילה מרחוב מקור חיים. אז היום ישיבת מקור חיים נמצאת בכפר עציון, אבל, וקוראים לה ישיבת מקור חיים, כולם חושבים שזה איזה מין שם נוסטלגי ויפה, אבל כנראה שבכלל השם זה על שם הרחוב, כי פשוט ישבה ברחוב מקור חיים. כמו שאמרתי, כבר אין כאן את ישיבת מקור חיים של הרב שטיינזלץ. במקום יש עכשיו בית ספר פה, שנקרא בית ספר סדברי. עכשיו, זה בית ספר דמוקרטי. כולם מכירים את המושג בית ספר דמוקרטי? כי אני בתור מורה, פעם ראשונה שנחשפתי לרעיון הזה של בית ספר דמוקרטי, הייתי עמום שיש דבר כזה במדינת ישראל. זה מטורף. כאילו, אתה... מורה, אני מורה למתמטיקה ופיזיקה. אתה מלמד, מגיש אנשים לבגרות, בודק נוכחות, עושה אספות הורים, צועק על אנשים שאין להם תעודת בגרות, הכל עושה את כל הדברים האלו. מה זה? תרצי לסתרי. שמה זה? בית ספר דמוקרטי. אז זהו, אז פה... אז פה יש בית ספר דמוקרטי, זאת אומרת, הילדים נכנסים לאיזה שיעורים שהם רוצים. לאיזה שיעורים שהם רוצים. הם רוצים ללמוד מתמטיקה, אין בעיה. ואין גם כיתות. ילד בכיתה ו' יכול ללמוד עם ילד בכיתה ת', כי זה כרגע הוא טוב במתמטיקה, ואם לא בא לו, אז לא בא לו, וככה הם מתגלגלים. זה נכון שרובם לא גומרים בגרות, אבל אין גם אידיאל גדול שיגמרו בגרות. המטרה זה שיפתחו את הסקרנות שלהם, שיפתחו את היכולות החברתיות שלהם, את היצירתיות שלהם, ושיגדלו, כמו שנראה למקימי הבית ספר הזה. להיות 10 בבוקר לבית ספר. כן? ולהיות בין 4-5 שעות ביום. את קשורה לבית ספר דמוקרטי? מכירה אנשים שלומדים פה. אוקיי. מורים. וגם הם חייבים להיות נוכחים באספה שמתקיימת כל שבוע, ואז באספה מחליטים את ההחלטות החשובות. כמו האם יש לנו מורה, האם יקבלו תלמידים. אוקיי. הם נוכחים בכל מה שקורה בבית ספר. יפה. אז יש להם גם השפעה על ההתנהלות הפנימית. אוקיי, אז זה הסיפורו של אדון רוזנבוים, ורדי. כאן היה חיידר של מקור חיים. הם התחילו להוסיף כל מיני, כמו שהיום יש להם בית ספר גבוה, זאת אומרת תיכון. אז פעם היה, כאן היה חיידר. בזיסרמן? כן, כאן היה חיידר, הבן שלי למד כאן, בחיידר. מה, של שטיינזלץ? כאילו, וואו, לא ידעתי. הם התחילו... על איזה שנה אתה מדבר? לא, שנות ה-80. 1991. 1990, במלחמת המפרץ, הם עוד למדו, כשכל בתי הספר שבתו והיו בבית, הילדים בבית, הם לא ידעתי ש... שנייה, רק אתן לי רק לסיים פה, ואז אני אתן... אוקיי, אבל הבית מבחינתי הרבה יותר מעניין, זה הבית של משפחת זיסרמן. עכשיו,
הסיפור של זיסרמן, של משפחת זיסרמן, הוא באמת סיפור מופלא. שלמה זיסרמן היה לו בית חרושת לשמן בוורשה. היה בן אדם מוכשר מאוד, יודע לנהל, הגיע גם להישגים גבוהים, ומתישהו בוורשה, בגלל שהוא היה ציוני, הוא הסתובב עם מפת ארץ ישראל. עכשיו, באותה תקופה היו המון מאבקים וחשש למרידות בפולין, ותפסו את אדון זיסרמן, ואמרו רק רגע, מה זה המפה הזאת? הם לא ידעו מפת ארץ ישראל, ואמרו רק רגע, אתה בעצם קשור לכוחות שהולכים פה למרוד, ושלחו אותו לבית הכלא. לשלמה זיסרמן. עכשיו, הוא לא יודע, הוא לא יודע, וואה, אני רואה, אמרתי לכם שיגיעו אנשים. אדון זיסרמן, שהיה אדם דתי, לא ידע מאיפה זה נפל עליו. אני בסך הכל בן אדם שיש לו בית חרושת לשמן, וציוני שיש לו את מפת ארץ ישראל. והוא נדר נדר, שאם הוא יוצא בשלום מכל הסיפור הזה, הוא עולה לארץ ישראל. עכשיו, אגודת הסוחרים בוורשה באמת הפעילו את הקשרים שלהם ואמרו להם, תשמעו, אתם תפסתם בן אדם לא נכון, אין כאן שום בוגד ואין כאן שום מרגל, זה בן אדם באמת בית חרושת, הוא נקי. והוא הצליח להשתחרר מהכלא והוא רצה לעלות לארץ ישראל ולקיים את הנדר שלו. עכשיו, שלמה זיסרמן היה חסיד אוסטרובצה והוא בא לאדמור שלו ואומר לו, תשמע, נדרתי נדר, אני רוצה לעלות לארץ ישראל. אומר לו אדמור, חכה עם זה, יש לך שני ילדים שכבר נפטרו. אתה תלך לארץ ישראל? מה, תלך לארץ ישראל? מה יש שם בארץ ישראל? איזה רפואה יש שם? בוא תחכה כמה שנים בוורשה, כנראה שיש כאן מערכת בריאות טובה, תחכה שיוולד ילד שיגדל, ואז תקיים את הנדר שלך. לשלמה זיסרמן נולד ילד בשם אברהם. ולדאבון הלב, גם הילד הזה חייו לא התנהלו על מי מנוחות. הוא חלה בדיפטריה. עכשיו, באותה תקופה, כנראה שזה היה טיפול לא פשוט בדיפטריה, וההורים של אברהם זיסרמן התחילו לטייל עם הילד שלהם מבית חולים לבית חולים, ולא יכלו לנהל את העסק המשפחתי שלהם, את אותו בית חולים לשמן. בית חולים ל... בית חרושת, מה אמרתי? בית חולים לשמן, לא, סליחה. בית חרושת לשמן, סליחה. בית חרושת לשמן, והם אמרו, אנחנו לא יכולים לנהל את העסק הזה, ונתנו את זה לאיזה מישהו אחר במשפחה, אתה תנהל כרגע את הבית חרושת, אנחנו צריכים לטפל בילד שלנו. והבן אדם הזה לא היה כל כך מוכשר, והעסק קרס. אבל הם בכל אופן החליטו לעלות לארץ ישראל, למרות שהאשרה שלהם לעלות כבעל הון, פגה. אתם יודעים שחלק מהסרטיפיקטים בזמן המנדט הבריטי, אנשים קיבלו אותם כבעלי הון. אז הוא יכל לעלות במקור כבעל הון, אבל אחרי שהוא, העסק שלו קרס, אז הוא כבר איבד את הזכות שלו לעלות כבעל הון, והוא הצליח להגיע לארץ ישראל, והתיישב פה בשכונת מקור חיים, כאשר הוא אחד מהראשונים, ממש מראשוני השכונה, ומקים את הבית שלו, ומאחורי הבית שלו מקים רפת, והעסק שלו מתחיל לסגסג. חולבים את החלב, משווקים חלב לשכונות בירושלים, מפה יוצאים כל מיני כלי רכב, אופנוענים, והוא משווק חלב לירושלים. היו לו עשרות פרות פה, אנחנו נראה את הגדר של הרפת שם, גם היו עצי פרי, בהחלט עסק מסגסג. מה קרה? אנחנו נדבר עוד רגע על אברהם זיסרמן, מה קרה לו, אבל בוא נראה, בוא נשאר רגע באופטימיות, שמשפחת זיסרמן מתגברת על הקשיים, מתגברת על הקריסה הכלכלית, מגיעה לארץ ישראל, מקיימת את הנדר, מקימה רפת, והעסק יחסית פורח. הוא חלב בשבת או לא? מה זה? זו שאלה טובה. טוב, אז מה שקורה עכשיו, תזכרו בבקשה את המבנה. זה רחוב מקור חיים, ואנחנו עכשיו בעצם הולכים מערבה לכיוון הרכבת, לכיוון פסי הרכבת, כי אני רוצה לראות את הרפת מהצד השני, ולהמשיך את סיפורו של אברהם זיסרמן. הוא לא מגיע לרכבת? לא. הוא נושק, הוא ממש נושק לרכבת. של האבא או של הבן? מה זה? רפת הייתה של האבא או של הבן? של כל המשפחה, כל המשפחה היו פה. כולם עבדו פה. הילדים, אברהם זיסרמן והילדים היו אלו ששיווקו את החלב. הם היו נוסעים בירושלים ומחלקים את הבקבוקי חלב במקום הזה. טוב, אז בואו נחזור 50 מטר ונרד לכיוון הרכבת. כן, כדאי. תודה, תודה. רציתי רק להוסיף שהייתה כאן המכולת, מכולת של קוט.
משפחת קוט. איפה? בבית הזה, מתישהו? בבית הזה עצמו הייתה מכולת קוט. כמה שנים אתה פה? 73. מאיזה שנה? מ-48. אחרי, מיד אחרי המלחמה? רק מבחינת המיקום, אנחנו ירדנו לפסי הרכבת. הבית של רוזנבאום, אתם יכולים לראות אותו, הבית עם האדום, והבית של זיסרמן זה פה מצד ימין. עכשיו, החומה של הרפת, אתם יכולים לראות אותה, היא עדיין קיימת, שנמצאת פה, ומי ששאל אותי, האם הדונם הגיע עד הפסים, תסתכלו איך זה, זה כמעט נשק לפסים. הפסים פה וזה 5 מטר מהפסים, זה החלקה החקלאית שלהם. אז זיסרמן יש להם פרות ויש להם מחלבה, יש להם גצי פרי, ובסך הכל העסקים משגשגים, ואנחנו מגיעים לשנת 1929. יותר נכון, קיץ 1929, ב-23 באוגוסט 1929, פורצות מאורעות תרפ"ט. אני לא הולך להגיד, לספר למה פרצו המאורעות האלו, אפשר לספר גם על זה הרבה דברים, אבל לפני שהתחילו המאורעות, כבר זיסרמן, אדון זיסרמן, קיבל ידיעות מחברים שלו בבית צפאפא שהולך להיות בלגן. ומתחילים להתארגן להגנה על שכונת מקור חיים לפני שהפורעים בכלל מגיעים. עכשיו בואו נראה איפה זה בית צפאפא. אתם כולכם יכולים לראות עכשיו את הרכס הרחוק, זה רכס גילו. במורדות של רכס גילו, ממש למטה, מתחיל בית צפאפא, והוא מגיע עד אזור המוסכים. זאת אומרת, כפר בית צפאפא היה יחסית גדול. והיום המוסכים של היום, חלק מהם זה בתים ישנים של כפר בית צפאפא. אז כמו שאמרתי, בתרפ"ט שלמה זיסרמן מקבל ידיעות שהולך להיות בלגן, והאנשים מתחילים להתכונן להגנה על המקום, ואכן מגיעה התקפה ביום שישי ה-23 באוגוסט, ויורים כמה יריות ומצליחים להבריח, ובשבת לאחר מכן שוב התקפה נוספת, ושוב מצליחים לפגוע במתקרבים, בפורעים הערבים, ושוב ההתקפה נבלמת. בכל המהלך הזה, הבן של המוכתר של בית צפאפא, הבן של המוכתר נפצע. גם הוא היה בראשי הפורעים. באותה מאורעות אין הרוגים בנפש למקור חיים, אבל יש קצת פגיעה ברכוש. אני יכול לראות לכם, הנה בית שנשרף פה. אחד מהבתים של מקור חיים שנשרף. לא, הוא רק נפגע, הוא רק נפגע. ואם אתם רוצים לראות איך נראתה בכלל שכונת מקור חיים באותה תקופה, אז הנה, זה מין כפר יחסית פסטורלי, עם גגות רעפים, בתים עם קומה אחת, הרבה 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 טבע ומעט מעט מעט בתים. אז אם אנחנו חוזרים שוב למאורעות תרפ"ט, בטח, מסילת הברזל היא סוף התקופה העות'מאנית. 894. כן, בסדר, הרצל הגיע לזה, אז בכלל, אפילו בן יהודה כתב על הגעת הרכבת, ההשכלה והאור הגיעו לירושלים, זה היה אז פחות או יותר התחושה. אז הרכבת היא בסוף התקופה העות'מאנית, וגם בתקופה הזאת, ואם אתה כבר מזכיר את זה, זה היה חלק מהדרבון של אנשים לבוא לגור פה. קרוב למסילה, אם יש לכם עסק, זה יהיה הרבה יותר קל להעמיס דברים על הרכבת, זה היה חלק מהתמרוץ, יהיה לכם נוח מאוד להעמיס תוצרת על הרכבת. זאת המסילה האנגלית, הבריטית. מבחינת הרוחב אתה מדבר, כן, נכון, אבל התוואי הוא אותו תוואי. טוב, אז אני חוזר למאורעות תרפ"ט, המאורעות נשברים, ואחרי מאורעות תרפ"ט קורה מצב נורא מוזר. עוצרים אנשים את הערבים שפרעו, אבל בשם ההדדיות, גם עוצרים אנשים מפה. זאת אומרת, גם המגינים, חלק מהמגינים של מקור חיים, נעצרים בעקבות מאורעות תרפ"ט. גם חלק מהפורעים וגם אנשים מפה. מה זה? מי אמר? שאין לו הרבה השתנה, אבל עוד רגע לך עוד כמה דברים מעניינים שלא השתנו. ותחשבו, גם המגינים נעצרים, מה אתם רוצים מאיתנו? ויש מין הדדיות. אנחנו עוצרים ערבים, גם נעצור יהודים. אחד מהאנשים שנעצר זה זיסרמן בעצמו. אחרי כמה זמן מחליטים אנשי מקור חיים ובית צפאפא לכרות ברית שלום. עכשיו תשמעו, זה משהו שהוא לא ידוע, אבל נראה לכם את כותרת העיתון. הנה, ברית השלום בין מקור חיים ובית צפאפא. זה מטורף. כאילו הייתה הסכם שלום בין מקור חיים לבית צפאפא. בואו אני אקריא לכם. לא, לא, לא.
איזה? 1930. פחות או יותר שנה אחרי המאורעות. אני אקריא חלק מה שכתוב פה. היות וכמה שנים השלום והשלווה שררו בין שני הגזעים, היהודי והערבי, ושום צד לא פגע בחברו, והיות שביום השישי שחל ב-23 באוגוסט 29 הייתה התקפה על שכונת מקור חיים מצד חלק של ערבים מוסתים, והיות ושני הצדדים הגיעו לידי רצון לסדר הסכם של שלום ביניהם, וזה לתועלתם המשותפת, כדי שיוכלו לחיות בשלום ושלווה לעולם ועד, והם מצהירים שהשלום נחשב לקיים בהסכם הזה, לכן נחתם הסכם זה מצד נכבדי וחשובי הכפר בצפפה ומצד ראשי השכונה יהודית מקור חיים, לחיות בשלום ושלווה הם וזרם אחריהם, ושום איש לא ישמור שום נקמה ונתירה, וימשיכו לחיות ביחסים של שלום וטוב. אז זה הסכם השלום. יש לכם גם את התמונה של הנה, אתם יכולים להיות נכבדי בית צפפה, נמצאים באחד מבתים של מקור חיים, לחתום על הסכם השלום. עכשיו, מי שיזם את הסכם השלום הזה, זה המוכתר. עכשיו, למה המוכתר רצה? למה הוא רצה? כי הוא רצה לשחרר את הבן שלו. אז זה צריך שהוא, יש כאן, יהיו גם אינטרסים. יאללה, בואו נעשה הסכם שלום, נסגור את כולם, כולם ישתחררו, והכל יהיה בסדר. ואכן, המוכתר הערבי, כן, אתה צודק, המוכתר הערבי שהבן שלו היה במעצר. אבל המעצר היה ארוך, מאוגוסט עד... כנראה, נכון? עד ינואר אפילו. יכול להיות, אבל הוא רצה לי... ביולי, יולי 40, יולי 30. כמעט שנה הוא היה... אני לא יודע מתי עצרו אותו, יכול להיות. אבל זה היה, ובאמת באו למוכתר ואמרו למוכתר הערבי של בית צפפה, מי שמחה לחתום על הסכם כזה, וגם התקיפו אותו, מה אתה בכלל חותם על הסכמים. אבל אפשר להגיד שההסכם הזה שרד כמה שנים, זאת אומרת לא היו עוד התקפות, נדבר על זה אבל עוד קצת בהמשך. אז זה הסיפור של הסכם השלום בין בית צפפה למקור חיים. בוא נסתכל על הצד השני. הצד השני, כן. לפי מיטב ידיעתי, לפחות הבית שאני גר בו, הוא לא היה בית של יהודים. זה הבית הראשון של השכונה, גרו בו ערבים. נכון. היה של משפחה ערבית. נכון. אני לא יודע כמה מהבתים בתוך השכונה, וזה חייבים לדעת, היו כאן גם ערבים שגרו בתוך השכונה. זאת אומרת, זו הייתה שכונה מעורבת. לא התחילה בתחנת הדלק. אוקיי, אז קודם כל, מה השם? אגון. אגון. אגון אומר כאן נקודה... אגון. אגון אומר כאן נקודה מעניינת. לגביך, אני לא בטוח שהשטח של השכונה התחיל, כי אתה זוכר איפה עמדנו בהתחלה עם שהראיתי איפה את התרשים הזה? מבחינת המצב הרשמי, שם התחילה שכונת מקור חיים. שם איפה שהראית את זה, זה היה התחנה הראשונה במגרש החנייה. כן, אבל אתה מעבר לזה, אתה מצפון כבר, לא? לא במגרש החנייה. לא, אתה מדבר כאן ממש... בתחנת הדלק, אני מדבר על שהראיתי את התמונה הזאת, איפה שהראיתי את חיים כהן. אתה זוכר איפה הראיתי את חיים כהן? אני יודע, אבל שם זה בדיוק איפה שהיה החזן, שאני, ב-48 לפחות, החזן של הבית כנסת שנמצא כאן בקצה השכונה. זה הבית של אהרוני, הוא היה חלק מהשכונה? אבל אהרוני גר בהתחלה בפנים. הוא עבר אחר כך לשם. אני אראה לך את הבית של אהרוני בהתחלה. עכשיו, למה אני אומר לך? כי איפה שאנחנו עמדנו, והראיתי לכם את חיים כהן, שם היה מחסום של ההגנה ב-48, שם נגמרה השכונה. שם היה מחסום. אז ייתכן מאוד שזה כבר בתים שהם מחוץ לשכונה. כשהיה איחוד, בקרב סן סימון, כשהיה איחוד, בעצם הם הגיעו לאזור שהפלמ"ח העמיד את המחסום? אני לא יודע בדיוק איפה, אני לא יודע איפה הם חברו אליהם בדיוק. כי הרי הקרב על סן סימון היה בגלל השכונה. כן, נגיע גם לקרב סן סימון. אבל אני חושב שבאמת השכונה, אני לא אכנס פה לפרטים, לא להעלות את האנשים, השכונה מבחינה הגדרת קרקע, ייתכן מאוד שאתה כבר בחלק שהוא לא היה שייך לערב. אבל אתה צודק שהיו כאן חלקות שעדיין של ערבים, וזה אתה כן צודק, שלא כל האזור היה ערבי לגמרי, היו פה ושם בתים של ערבים. לא היה יהודי לגמרי. לא היה יהודי לגמרי, סליחה, צודק, סליחה, סליחה על הבלבול. טוב, עד כאן לגבי תרפ"ט. רציתי שתסתכלו בצד השני, כל הבתים, רוב הבתים שנמצאים פה לא היו באותה תקופה, אנחנו מדברים על הקטמונים. הקטמונים נבנו בשנות ה-50 וכולי, פה ושם תראו בתים ערביים, אבל אם אתם מדברים על מה היה בשנות ה-20,
פשוט תצטרכו לגלח פה את רוב הבתים, ותחשבו רק על הבתים של קטמון שנמצאים ממערב לנו. ובשנות ה-30, שהיה את מאורעות 36-39, מקטמון, שהיא נמצאת למעלה, ירו על מקור חיים. הם למעלה, הם הרבה יותר גבוהים, אפשר לצלוף פה, והצלפו לגבי השכונה, ואם הזכרנו את זיסרמן, אז מספרים תושבי השכונה שפשוט הרים פה ערימות חציר אדירות, פשוט שהערבים לא יראו על מה הם יורים. אז היו פה מין גדרות חציר, מין גדר הצבאה או גדר כדי שלא יפגעו, לפחות לא ברפת שלו. עכשיו, אם כבר הגענו לשנות... הבית הזה, כן, הבית הזה קיים, נכון. הבית הזה קיים, אפשר לראות שהוא בריטי. הוא פחות או יותר, כולם יודעים את הסימנים איך מזהים בית שנבנה במנדט? יודעים על מה אני מדבר או לא? טוב, יש סימן זיהוי שעובד באחוזים מאוד מאוד גבוהים לדעת מה בית נבנה בימי המנדט, או לפחות באזור המנדט. תשימו לב שמעל החתלונות יש כתר, האבנים עומדות. אלכסונים. עכשיו, זה אדריכלות של סוף ימי המנדט, תחילת ימי המדינה. אז שנות ה-40 פחות או יותר, אתם רואים בתים כאלו, זה סגנון של שנות ה-40. אתם רואים על מה אני מדבר? באלכסון, אלה אבנים. מעל החלונות, אתם רואים שיש כתר כזה. לא יודע. אני יודע שבשנות ה-40 יש המון בתים שנבנו ככה, עם מין כתרים כאלו. טוב, התחיל להיות לכם קר, אני רואה. בואו, המשכנו. היה כאן בית שהוא אחד מהסוגי בתים כמו של פנסיון רוזנבלום, בצד הזה, ומתחתיו בדיוק היה בית של ערבים מבית צפאפא. אנחנו נמצאים אנחנו נמצאים, אתה רוצה לצלם או ש... לא מצלם, אתה? אתה מצלם? מסריט? בסדר, אוקיי, הכל בסדר. אנחנו נמצאים כרגע ליד קיר הרפת של זיסרמן. יכולים לראות עדיין את קיר הבטון, וזה בית שקשור עדיין לרפת, ומעל הרפת יש עמדה. והעמדה הזאת נבנתה בשנות ה-30, שוב, מאורעות 36-39, היריות, העמדה הזאת נבנתה באותם שנים, וכאן הגיע עוד אסון למשפחת זיסרמן, אחד מהאנשים שגר בבית הזה, שהוא לא בן משפחת זיסרמן, אבל הוא עזר למשפחת זיסרמן במחלבה, וגר אצלהם, שעוד רגע אני אגיד לכם גם את השם שלו שברח לי. בן אדם בשם צבי הברמן, שהיה בכלל ממשפחה מתבוללת, וגדל בגרמניה ממשפחה מתבוללת, והתאהב ברעיון הציוני, החליט לעלות לארץ, השתכן בבית של משפחת זיסרמן, ועזר להם שם בכל משק החלב, ובאותה תקופה ב-36-39 הוא נוסע ברחבי ירושלים, וערביי בקעה מתקיפים אותו בגרזנים והורגים אותו. זה ההרוג הראשון של משפחת זיסרמן מידי ערבים, ולדאבון הלב זה לא הבן אדם האחרון. ואני מדבר על 1948, יגיע ההרוג השני של משפחת זיסרמן. אז בואו נעשה כאן איזשהו יישור קו מבחינת מלחמת העצמאות, ואני קופץ עכשיו בזמן, ל-1947. איפה המפה שלי? עוד רגע. שנייה. אוקיי. תסתכלו כרגע על המפה הזאת. המפה הזאת זה מפה של ירושלים טרום מלחמת העצמאות. מפה של ירושלים טרום מלחמת העצמאות, פחות או יותר שנת 47.
צבע כחול זה אומר שכונה יהודית, צבע אדום זה אומר שכונה ערבית, צהוב זה אומר שטחים בריטיים. שלום. פתאום אני רואה פה ירושלמים. מאיפה הגעת, תילה? מקומיים. משלוחות במקום, נכון? קיבוץ ניקוד במקום. אוקיי, אז שכונה כחולה היא שכונה יהודית, שכונה אדומה, שכונה ערבית, וצהוב זה שטחים בריטיים, בסיסים בריטיים וכולי. אז אתם יכולים לראות, בואו נעשה כאן איזה חידון, רחביה יהודית או ערבית? בשנות ה-40? יהודית לגמרי. תלביה? ערבית. מעורבת. תלביה היא שכונה מעורבת יהודים וערבים, למשל דני מס מעלה מדי, משכונת תלביה. בית וגן יהודית או ערבית? גם הבן שלו, דני מס. מה זה? עכשיו, אוקיי. למטה, טיפה יותר למטה. לא כל כך, הם די נושקים על השכונה. ברצינות בשנות ה-40? אוקיי. אבל מה, של הר הרצל שם? של בתים ש... טוב, נדבר איתך אחר כך, מצוין. קטמון? ערבית. בקה? ערבית. בית ישראל? בית ישראל, אז יהודית, אוקיי. כן, אבל בקה... שחכה, תן לי רק רגע. בכל מקרה, אתם יכולים לראות שבעצם ירושלים היא פסיפס. היא פסיפס של שכונות יהודיות וערביות מורבבות אחת בשנייה. היום אנחנו לא כל כך חווים את זה. אני קצת חווה את זה בפסגת זאב, שאתה קצת נמצא בתוך שכונה יהודית, שכונה ערבית, אבל בדרך כלל כשאתה נמצא בקטמון, אתה לא חווה את זה שיש שכונה ערבית לידך, וכאן הרבה... שכונות יהודיות נושקו לשכונות ערביות, למשל שכונת נחלאות הייתה סמוכה לשייח בדר, תלביה שכונה מעורבת בעצמה, רוממה היא גם מעורבת, ליפתא ליד גבעת שאול, ואתה יכול לעבור שכונה שכונה ולראות שבירושלים היא בעצם פסיפס, וביניהם יש שטחים בריטיים שמפרידים בין הניצים. ואם אנחנו מסתכלים על המפה הזאת, להבין את המורכבות, תסתכלו איפה מקור חיים, מקור חיים פה. זה אומר ש... אם אנחנו רוצים לשים את המפה ככה, שנייה, שיהיה לכם עוד יותר ככה. איפה מקור חיים? מקור חיים פה, קטמון נמצאת שם, לא, זה לא טוב, סליחה, ככה. טוב, הנה, עכשיו יותר טוב. מקור חיים פה, קטמון נמצאת שם, בקה נמצאת שם, ושם זה הצפון. איפה הבריטים פה אל אלמין? באזור קניון הדר. היה בסיס בריטי. ואלנבי היה אחריו, יש שני בסיסים, יש אל אלמין, ואחר כך יש עוד אלנבי, יש שני בסיסים בריטים פה. בכל מקרה, כדי להגיע לשכונת מקור חיים, זה חתיכת, סליחה שאני עובר לזה, זה חתיכת בעיה. אתה צריך איכשהו לעבור את בקה וקטמון, ולמעשה שכונת מקור חיים נמצאת במצב של מצור בתוך מצור. מה זאת אומרת? כשנפתחת מלחמת העצמאות, קשה להעביר אוכל לירושלים, כי בשער הגיא, יש ערבים שחושפים את השיירות לירושלים, אבל גם כשאתה מגיע לירושלים, כדי להגיע למקור חיים, אתה צריך להעביר עוד כמה שכונות. 1947, ערב מלחמת העצמאות, זה המצב. בכ"ט בנובמבר מתקבלת החלטת החלוקה. אתה רוצה לצלם? כך. בכ"ט בנובמבר 1947, וואו. טוב, מקסימום לא נראה לכם את זה. כ"ט בנובמבר 1947 מתקבלת החלטת החלוקה. 33 הצביעו בעד חלוקת ארץ ישראל, 13 מדינות נגד, 10 נמנעות. ואנשים לא יודעים שהחלטת החלוקה היא בעצם האירוע שפותח את מלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות נפתחת בעקבות כ"ט בנובמבר, בעקבות האמירה הערבית, אנחנו לא מקבלים את החלטת החלוקה ונפעל באלימות כדי למנוע את הגשמתה. ואכן מתחילים התפרעויות ויש שביתות ערביות ויש הסתה במדינות ערב, ומלחמת העצמאות מתחילה פה. ולמעשה מלחמת העצמאות היא שתי מלחמות. כל אלו שלא בקיאים בהיסטוריה, מלחמת העצמאות היא שתי מלחמות. מלחמה ראשונה מתחילה בכ"ט בנובמבר עד מאי, שזה חצי שנה ראשונה, ובעיקר נגד הערבים המקומיים, ובאותה תקופה של החצי שנה ראשונה, הבריטים עדיין בארץ, ואין עדיין צהל, זאת אומרת, מלחמה שנראית יותר כמו אינטיפאדה, ולא כמו מלחמה, בין הקהילה היהודית לקהילה הערבית בארץ ישראל. זה נכון שיש מתנדבים, אבל בעיקרון, קהילה יהודית נגיד קהילה ערבית, מנובמבר עד מאי, זה המלחמה הראשונה, במאי 48, הבריטים עוזבים את הארץ כי נגמר המנדט הבריטי,
צבאות ערב פולשים לפה, ואז גם הוקם צה"ל, ואז מתחילה מלחמה מסוג אחר שהיא נגד צה"ל, נגד צבאות ערב, אבל זה בעצם שתי מלחמות עם אופי שונה, פה זה אינתיפאדה, פה זה נגד צבאות, כאן הבריטים בארץ, כאן הבריטים כבר לא בארץ, כאן יש ארגונים כמו האצ"ל, ההגנה והלח"י, פה יש כבר את צה"ל, אז אפשר לדבר על הרבה הבדלים. אז אנחנו מדברים על כ"ט בנובמבר 1947, פורצת למלחמה, וכמובן שכונת מקור חיים שנמצאת בקטמון ממערבה, מבקה ממזרחה, מבית צפאפא מדרומה, נמצאת בשכונת המושבה הגרמנית, היוונית, היא נמצאת בבעיה מאוד גדולה. כשתושבים רוצים להגיע לפה, לשכונת מקור חיים, הם צריכים אבטחה בריטית. הם צריכים אבטחה בריטית, הם מגיעים לפה עם אבטחה. איך העקבים הגיעו ממרכז ירושלים לפה? הם נסעו דרך חברון. אני לא יודע למה הם עשו את זה, אבל הם נסעו על דרך חברון, ליד בית המדפיס הממשלתי, ואז ליד איזה שכונה הם עברו, אם הם נמצאים פה, ליד בקה וליד אבו תור, והם שניים אבו תור ובקה, ואז הם יורדים מבקה לפה. זאת אומרת, כדי להגיע לשכונת מקור חיים, זה חתיכת סיכון נפשות. ואכן, הערבים של אבו תור יורים על אוטובוסים יהודים שנוסעים לדרום. עכשיו, אנחנו תמיד מדברים על השיירות שמנסות לעלות משער הגיא לירושלים ונתקעות בשער הגיא, כי בית מחסיר יורים עליה וסריס יורים עליה והקסטל וכל מיני מקומות, אבל לא מבינים שגם אחרי שעברו את מסע התלאות לירושלים, כדי להגיע לשכונות בתוך ירושלים גם היה לך בעיה לא פשוטה. אז מלחמת העצמאות מוצאת את מקור חיים כשכונה מבודדת. מי שמתקיף אותה רבות זה ערביי בית צפאפא, שמנסים פעם אחרי פעם, פעם אחרי פעם, להתקרב אליה. לפעמים מתקרבים, לפעמים רק יורים בנשק קל, לפעמים יורים במרגמות, וככה מתחילים חילופי אש. ואנחנו מגיעים לשבעה בינואר 1948. שבעה בינואר 1948, שוב, השלב הראשון של המלחמה, אין עדיין צה"ל, המלחמה היא בין ההגנה לבין הקבוצות הערביות, והבריטים עדיין פה. ומי שנמצא בעמדה הזאת וצופה החוצה זה אדם בשם אברהם זיסרמן, בן המשפחה שנמצא בעמדה הזאת, והוא פתאום מזהה קבוצה של ערבים מגיעה מכיוון מערב, מנסה להסתנן לשכונה. מה קורה בהמשך? את זה נספר בתחנה הבאה. לא, מה שמעניין לגבי שכונת תלביה ובבקה, שהיו שם גם ערבים מוסלמים וגם ערבים נוצרים, נכון, נכון. וזה חשוב, חשוב מאוד, מכיוון שהערבים הנוצרים לא כל כך התערפו לכם. נכון, נכון. רגע, אני רוצה לעבור. בבקשה, סליחה. תודה. 7 בינואר 1948. אברהם זיסרמן נמצא בעמדה, הוא מזהה איזה כוחות ערבים שמנסים להתקרב לשכונה ולחדור אליה פנימה. אני לא יכול להגיד לכם בדיוק, אבל זה פחות או יותר באזור שאנחנו נמצאים. מה שעושה אברהם זיסרמן, לוקח שקית של רימונים שיש לו בעמדה, יורד למטה, מתקרב לאזור הזה ופשוט זורק רימון אחרי רימון על הכוחות הערבים, ועם הרימונים שלו הוא פשוט בולם את ההתקפה במו ידיו. הוא פשוט עוצר את ההתקפה עם הטלת הרימונים על הכוח. לדאבון הלב, כל השכונה מתחילה להיות עם יריות. פתאום שומעים יריות, בלגן, קרב, וכנראה, אני לא אומר את זה בוודאות, כנראה שאברהם זיסרמן נורא על ידי כוחותינו בכלל. זאת אומרת, מישהו יראה, זורקים רימונים וירו עליו ופגעו אותו. פגעו בו בראש, ורצו לפנות אותו לבית החולים. אנחנו לא רחוקים מירושלים, רצו להזמין אמבולנס, עד שהאמבולנס הגיע, המצב שלו יידרדר, בסופו של דבר אברהם זיסרמן נפטר. עכשיו, אני מדבר על ינואר 48, איפה בית הקברות בירושלים בינואר 48? עדיין בהר הזיתים. עדיין בהר הזיתים, לא פתחו עדיין בית קברות אחר. ומה שקורה בינואר 48, שאוספים כמה גופות ביחד, וחברה קדישה עולה בבת אחת וקוברת כמה אנשים ביחד, כי כבר מאוד מפחיד לעלות להר הזיתים, זה מאוד מאוד מסוכן, אז מרכזים כמה הלוויות ביחד, בדרך כלל גם בלי קרובי משפחה, ועושים את הקבורה שם, לפעמים בחסות החשיכה. וזה מה שקורה עם זיסרמן, הוא נקבר בהר הזיתים ללא משפחתו. עכשיו, אברהם זיסרמן קבור בהר הזיתים, משפחת זיסרמן זה ההרוג השני שלה, פה, בשכונה.
אחרי אברמן, ועוד שני ילדים שנפטרו להם כשהם היו בילדותם. תחשבו, איזה משפחה למודת ספל זו זיסרמן, והם מחליטים שהם עוזבים את מקור חיים, מפרקים את המשק שלהם, מעבירים את הפרות לירושלים, ועוזבים לצמיתות את שכונת מקור חיים. עכשיו, מבחינת הבית, מישהו כאן היה אמר לי, איפה התושב השכונה שלנו? הוא עזב אותנו? הבית של זיסרמן, מה אחר כך מנפח? הפך להיות מקולת. מקולת של משפחה בשם משפחת קוט. זה היו שני אחים שניהלו את ה... למעשה הם קיבלו, כי אני לא יודע אם שמתם לב שם שני חלקים לבית הזה. וכל אח גר בחלק נפרד, והחנות הייתה שלהם והם ניהלו את החנות. זה היה תקופה שאני לא יודע מי מהאנשים כאן זוכר, שהיו באים ורושמים. היינו באים עם פנקס קטן לחנות ולוקחים את מה שאנחנו רוצים, והיה לו את המחברת שלו, הוא היה רושם מה, ואחר כך היו רושמים גם בפנקס כדי שיהיה זהות מוחלטת בין הרשימות. לא היה זהות. תרשום לי. נכון, תרשום לי. אבל מה אנחנו הילדים היינו עושים? היינו באים ולוקחים דברים בלי לרשום, היינו אומרים, אנחנו נגיד להורים שהם יעשו את זה. אבל החנוונים האלה, אז הם היו חנוונים, לא היום סופר. אז החנוונים האלה ידעו בדיוק מה הם עושים, ושיהיה. שיהיה. אבל ככה קונים לקוחות בסוף. טוב, אנחנו חוזרים לרחוב. עובדה שאני זוכר אותו. בדיוק. אנחנו חוזרים לרחוב. פילבוקס שם בדרך בית לחם הוא לא קשור להגנה על הדרך ל... כן, יש, אני לא זוכר בדיוק את הבנייה שלו, אבל הפילבוקסים הם בנו אותם הבריטים בעיקר בשנות ה-30, במרות 36-39 הם פרסו פה פילבוקסים, פילבוקס אחד בעזה. כן, זה אני... לא, ויש אחד בארנו... מי שרוצה לראות איך נראה דונם מאחורי, זה ממש נשאר בית ויש דונם מאחור של צמחייה. הבת של המוכתר, המוכתר שהיה פה ב-48 שאמרתי שהם לא עזבו את השכונה, הם לא עזבו את השכונה ב-48, זה הם, שהמוכתר... לא רק זה, לא, כי האבא שלה, זכרו לברכה, הוא היה לו איזה שהם קשרים עם המוכתר הערבי, ולכן היו פחות אירועים באזור הזה. זה הסכמי השלום, הברית השלום. והיה לנו סליק בבית. עכשיו, אבל מתי עברתם? אתם הייתם גרים הרי שם, ליד הקרחייה. מול בית הכנסת. נכון. שם נולדתי בזה. אוקיי. והגענו, אני גרה פה היום. נכון. ומתי עברתם ההורים לפה, נכון? בוודאי. ובאיזה שנה? בשנת 50 עברנו לפה. אז מיד אחרי המלחמה עברתם לזה. כן. ולמה עזבתם את הבית שם? אני לא יודעת לענות. לא שאלת ההורים. תראה, אתה יודע מה קורה, אנחנו שם מצעירים, אין לנו שכל לשאול שאלות. אוקיי. אחר כך במוחר, אין את מי לשאול. זה להרבה מאיתנו קורה. אז יש הרבה שאלות שנשארו באוויר. וואו, הפעם הבאה שאני מדריך פה אפשר ליצור קשר? תרצו. שנייה, אני לוקח את המספר. איזה יופי. ולא רק זה, אני גם יכולה לספר לכם סיפורי ילדות שלי. בואי, תיקח את הטלפון. ממקום ראשון, לא מספרים. קח גם את המספר. מישהו שיש טוב, תסתכלו רק רגע, יש לנו כמה שרידים קטנים לאותם בתים של מקור חיים מלפני כמה? כמעט 100 שנה. הנה בית אחד, בית חד קומתי, ועוד בית אחד מעבר לברושים, עוד בית חד קומתי עם רעפים, עוד בית פה. אתם יכולים לראות כאן עוד בית אחד, כאן זה כבר יותר מסובך כי יש כאן עוד תוספות ודברים כאלו, אבל נניח עוד בית אחד, יש לנו איזה ארבעה בתים פה וזהו. אז כשאתה מצלם את הסרט,
אז כאילו תעלים את הבתים האחרים, ואז אולי יחשבו שאנחנו באמת מתו. כל הבתים היו בשכונות. אוקיי, אז אנחנו מדברים על בסביבות, התכנון היה לסביבות 60 בתים. זה פחות או יותר הסדר גודל, זה היה התכנון המקורי. הם הגיעו ל-40, פחות או יותר. 10%. מה זה? זאת אומרת, זה 10%. מה 10%? שנשארו, כן, פחות או יותר ממה שזה. וואו, איזו שאלה טובה. מה השאלה? מעניין. כי בית כנסת יש, האם היה מקווה פה? סביר להניח. מאחורי בית הכנסת הזה, עד היום יש מקווה. לא ידעתי, הנה, תמיד שואלים פה שאלות שלא, שאלות מהותיות. עד היום יש מקווה, אבל זה נשים, סליחה, מקווה רק לגברים. אה, אוקיי. בשנות ה-80, נשים היו... לא ידעתי. תחילת שנות ה-80. זה היתרון שעמיתים לטיולים. יש כאן ידע, לא אגב, יש כאן ידע. יש פה בית מדרש. אתה דואג רק לזה, אתה דואג? אני מחפשים אותו בתמות. טוב, אז בואו נסתכל נגיד כמה מילים על הבתים האלו. הבתים האלו דרך אגב מיועדים לשימור. הבית הזה והבית הזה מיועדים לשימור. והם קצת יותר מיוחדים משאר הבתים, כי בניגוד לבתים אחרים שהם בלי לבנים, פה תשימו לב שציפו את החזית באבנים. זה לא, זה רק ציפוי. אבני סיליקט שעושים את החזית יפה, מאחור זה עדיין טיח. זה רק החזית יפה. אותו דבר, בית מספר 30 הוא כזה, וגם בית מספר 32 הוא גם מצופה באבני סיליקט. עכשיו, אני אתחיל דווקא מהבית הזה, הבית הנמוך הרחוק מאיתנו, בית טרודי ברגר. המרפאה. כן, אבל לפני המרפאה, מי שגר פה זה משפחת ברלין, ואני רוצה לקרוא לכם קטע שכתב נחום ברלין, בעל הבית, שהוא בא עם אידיאלים גדולים ורוצה להיות חקלאי. הנה, הגענו למשק חקלאי, זה הספר, כן. הגענו למשק חקלאי, הגענו לשכונה שהיא חצי חקלאית, אז בואו ננסה, אז בואו נקרא מה הוא אומר פה. כשהתיישבתי, ככה מספר נחום ברלין, כשהתיישבתי במקור חיים, מצאתי אז מדבר שממה. והמגרש שלי היה מלא סלעים נוראים מאוד. והיות שלא היה לי אמצעים לזכור פועלים יהודים להכשיר את הקרקע, אז אני והילדים שלי, וגם רעייתי שתחיה, כולנו עבדנו בזיעת אפיים. עד שבמשך שנתיים עלתה לנו לסדרה, כדי לנטוע ולזרוע דבר מה. והנה נטעתי עצים וזרעתי ירקות שעלתה לי בדמים, תרתי משמע, ואת כולם נשא הרוח, יען שהקרקע שלנו דרושה עידור וטיפול הרבה וכבר אזל כוחנו. זה פחות או יותר האווירה של בן אדם שמתישהו התייאש מכל הסלעים והקרקע המאוד מציקה פה. עכשיו, משפחת ברגר גם חוותה אסון כאשר הבן שלה גם הוא נהרג ב-48, אבל הוא לא נהרג פה, הוא נהרג בחזית הדרום. לימים תגיע למקום אישה בשם טרודי ברגר, שהיא ניצולת שואה, ותקים פה את אחד המפעלים היפים ביותר, שזה רפואת שיניים בחינם. ואני מדבר לפני שחוקקו את החוק של רפואת השיניים, והיו מגיעים לפה אנשים ומקבלים טיפולי שיניים בחינם, גם יהודים וגם ערבים, ועד היום זה ככה לדעתי, נכון? עד היום הם מגיעים פה, הרופאים פה מגיעים בהתנדבות, ומטפלים בשיניים של אנשים מחוסרי אמצעים, גם יהודים וגם ערבים. בשולש זה נקרא? מה זה? בשולש זה נקרא, יש... מי הארגון שנותן את הגג לזה? סביר להגיד. בית טרודי ברגר? טרודי ברגר זה נכון. איך קוראים לארגון הזה של הרופאים שנותנים טיפולי שיניים בחינם? טיפולי שולה, שיש כמה ארגונים שנותנים... רדס הקלווד, דוקטור קלווד, אבל הוא יפסד ארגון שמשולה. משולה? אני לא יודע. זה לא? פה יש להם מתנדבים והם כרגע בבעיה לגבי לינה של הרופאים. הרופאים שמגיעים מחוץ לארץ גם, נכון? למה, מה הבעיה? היום לינה יקרה, ואז הם באים בחינם, הם מתנדבים, הם משלמים על עצמם, אבל הסיפור שלהם הפך להיות כבד, אז יותר קשה להם לגייס אופי. הבנתי. נכון לעכשיו. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לבית מספר 32, שאחד מה... רגע, יש לי בשבילך. אה, פיין, מצוין, אבל... 27-1, הבית הזה. כן. שלום! מה שלומך? רציתי לשאול מי המדריך שיבואו לראות, אבל אין לי כוח היום יותר. טוב, תכירו את אביבה קטר, שבזכות בעלה יש לנו גם תיעוד מאוד רציני. בזכות בעלה והתושבים, קודם כל האזור עבר לאזור... בואי תצאי שנייה, אביבה, נו מה?
תכניש לי אותה, תגיד לי המילים. בואי, אביבה. זה היסטוריה. זה היסטוריה שלנו אחורה. עד שאביבה תגיע. יש להם בבית, יש להם בבית. הוא גם היה מוכתר השכונה. בעלה נפטר לפני שנתיים פחות או יותר, אבל הוא עזר לנו... אתה רוצה להגיד משהו. מה? בוא בתורך. גר. עד שהיא יורדת. זה חצי בית. בשנות ה-80. שהיה במצב הרוס, אנשים התלבטו וחששו שתהיה בעיה עם העירייה כשבונים אותו מחדש. פגשתי ארכיטקט מחול, משוויץ. לא. והוא ארגן לנו... בסיים ועד מתחילה. כמו לגו, הקונטיינר הונח פה ביום שני, שני בבוקר, וביום חמישי המשפחה נכנסה לגור. וואלה. הוא רוצה את הסיפור מהתחלה. חמישה ימים הבית נבנה. לא, אבל מה הביאו? מה היה בקונטיינר? בית מקיט. בית מעץ? כמו קיט כזה, כן. מעץ מוכן על המילימטר. אני לא זוכר כאן בית עץ. לא, הביא. אני הבאתי אותו. הוא הביא אותו. אני יודע ש... לפני 15 שנה. 15 שנה. בית חדש, אתה יודע. הבית הזה... הבית הזה לא היה, לא של טרודי ברגר. 27 מספר 1, ליד בין טרודי לזה, לשובל. אתם מקליטים אותי פשוט. כן, הנה הוא. זה הבית. לא לצלם אותך? לא. לא שלי, אני הבאתי את ה... והחלום... לא, טוב, היא ביקשה רק לא לצלם אותה. בואי, בואי, אביבה. לא מצלמים אותך. פועלת תחנה של מגן דוד. נכון. עוד מעט נגיע. טוב, אז... הדבר שעשה דודי, שאת יודע שאני הולכת לתקן את מה שכתוב שם. כן? תגביר את הכל. כן, כי יש כאלה שקראו לזה במגמה או במגמה, והיו לזה פירושים שונים. הבנתי, אז משנים את זה עכשיו? אני אשנה, קודם תן לי לעבור, אני עוברת עוד שבועיים דירה אחרי 58 שנים, ואוספים, אני יכולה לתת לך מדודי כאן. שנייה, אנשים לא כולם מכירים אותך. אביבה היא תושבת השכונה עשרות שנים, ואשתו של דודי קטר. דודי קטר הוא בן השכונה, שאבא שלו, מיכאל קטר, היה גר פה ובנה פה, ואחר כך הבן שלו, דודיק, בעלה, נלחם פה בצעירותו במלחמת העצמאות, ולימים גם דודיק יחזור לשכונה הזאת בתור בן אדם מבוגר, יהפך לראש ועד השכונה. מה מבוגר? 32, מה מבוגר? זה טוב, כן. ואני ילדה בת 20, מה קרה לך? ומתישהו טדי קולק רצה להפוך את כל שכונת מקור חיים ל... אזור תעשייה, מי שלא יודע. 67, לא היה מקום, לא היו רזרבות, כן. ודודיק בתור ראש ועד השכונה נלחם, עשה פה כמה טריקים מעניינים שאני לא יודע, מותר לספר אותם. אני הייתי ואני יכול, הוא אמר לי, את לא יכולה להיות מלאת בית ספר, אמרתי, אני לא ממילא לא מעוניינת. אבל מה שאני רוצה, אחד הדברים שאני רוצה להוסיף, שדודיק עשה את זה בסיוע התושבים. חייבים להדגיש את זה בסיוע, מכיוון שהתושבים עמדו מאחורינו, נלחמנו נגד כוחות אופל. אוקיי. וזה באמת היה הדבר הגדול ביותר. מה עשו אבל? מה עשו? הסגרות. פשוט, מה עשינו? שרפנו צמיגים. היו פה חבר'ה פרחחים מ-16-17, נכנסו למוסכים. רגע, ואת עוזבת את הבית שלכם? מה אני? את עוזבת את הבית שלכם? אני שבוע שעבר שמו אותה, יכול לראות את ההדמיה. רק שבוע שעבר שמו את זה. כי בונים שם, לידכם הרסו את הבניין ובנו כבר. אבל לא. וגם המגרש לפני הבית שלכם. אתה תראה, הוא יראה לך את הבית. אני מכיר את הבית שלכם, אני גר בשכונה. נכון, ראיתי שאני מכירה אותך. הבית, אני יודעת שקוראים לי אביבה, מה שיהיה אחר כך אלוהים גדול. אני בשמונים, יודעת מה היה עוד שלוש שנים. מה יקרה עם הבית שלך? מה יקרה? הבית שלי נשאר לשימור. כי דודיק, אמרנו לו, לפני שיצא הספר הזה, דורון הרצוג, מן הסתם הוא יזכיר אותו, הם רצו לכתוב את הספר, 15 שנים רק אספו חומר. בינתיים דורון חלב, ודודיק, הוא ביקש מדודיק לרשום את הבתים, ודודיק רשם את כל הבתים. דורון, היום... תקשיב, יש לי כפילויות של דודיק, אני הלכתי לאיבוד. אוקיי. ואני רוצה איזה חוברת אחת. דבר איתו עכשיו. כן, חוברת אחת של הציורים של מה שיש בגדול, שיהיה אצל מישהו שמסתובבים, אני לא יודעת, זה אנחנו נטפל. מכל מקום, הבית נשאר משום שדודיק רשם את כל הבתים של השכונה, ומי שרואה את הרישומים נופל. כל הרישומים שנמצאים... עכשיו, תסתכלו, אם דברת רשם, לדודיק היה זיכרון פנומנלי וכישרון ציור, והוא צייר את השכונה עשרות שנים אחורה, איך היא נראתה, צייר בתים, צייר מכוניות, בדיוק כלי נשק, רק וחלק מה... הוא ממש צייר כאן, יש כאן את הכל, איך זה היה נראה. ועל בסיס הזיכרון שלו אנחנו שחזרנו הרבה דברים, איך נראה... ממש, זה מדהים, תסתכלו בספר. טוב,
עכשיו, מה שכן רציתי להגיד, הוא באמת רשם את כל הדברים, ובין היתר היו סיורים, כפי שאתם עושים, הייתה מישהי שעמדה במחלקה הגיאוגרפית, היא אחר כך הגיעה לשימור הזה, והיא ראתה, היא הייתה עדה לכך, היו באים אלינו אנשים, המון אנשים, דודיק היה מסביר מה קורה ומספר ומראה את התמונות, מראה את האלבום, והיא אמרה שהמלחמה של השכונה, מה שוועד יכול לעשות, לא תורג'מן, ועד יכול לעשות לא תורג'מן, כן? זה, דודיק אולק אמר לדודיק שיצמח לי פה יער, אתם תהפכו את זה, אבל הוא לא ידע אם יש לו עסק. והייתה פה במלחמה ב-47, הגיעו לפה שתי מחלקות מתל אביב, הדוסים והטסים, דודיק הצטרף אליהם, והוא לחם בבאבל וואד, ונשאר היחידי במחלקה ילד פחות מגיל 17. ואת זה הרגשתי כשהוא התבגר, את הטראומה הזאת. כן. חבר'ה, יש לי מישהו שאני צריכה להסיע אותו אחרי כזה. תמשיכו ליהנות. תודה, תודה. מה זה? והיה לי, גם מזמן דנר היה לי סיפר על מה זה מזל או מה זה לא מזל. אז אמרתי שהיה לי מזל גדול לפגוש את דודיק. איפה אביבה הולכת לגור? אני בינתיים הולכת לדירה שכורה, ואחר כך אלוהים גדול. תמיד גדול, עכשיו הוא אלוהים גדול. תמיד גדול, אני מודה לאל יום. אני לא בא. תודה אביבה. טוב. סליחה על זה שזה היה קצת מבולבל, אבל הכי אותנטי שיש, לא, מאוד מעניין, אני אשלים כל מיני דברים שהיא אמרה תוך כדי הסיור. טוב, אני הולך לדבר על בית 32 שנמצא מאחורי הברושים, והוא קשור לאדם שנמצא פה, איפה הוא? גיל? לא, איפה הוא? פה, אוקיי. נעלמת לי. הבית הזה, בית מספר 32, הוא הבית של רב השכונה, והאיש הזה הוא הנכד של רב השכונה. ישראל ליפקין. כן. והאיש הזה קראו לו... אני נכד מצד הבת שלו, השם שלו היה הרב טיקוצ'ינסקי. זה הרב של השכונה. מה? דומה לו. הוא דומה לו? תעמוד רק רגע פה. זה אותו טיקוצ'ינסקי. לא, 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 זה לא טיקוצ'ינסקי אחר. לא טיקוצ'ינסקי של היומן. לא, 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 לא. זה לא הטיקוצ'ינסקי של הלוח. זה לא הטיקוצ'ינסקי של הלוח. זה לא. הקיצר, הרב אברהם יצחק טיקוצ'ינסקי, היה רב מפורסם בפולין, הנהיג קהילה גדולה בפולין, וגם היה בקשר עם כל גדולי הדור, עם הרב הרצוג והחזון איש, כן, וסליחה, והחפץ חיים וכל החברה האלו. ובהתחלה הוא לא כל כך אהב את הציונות, אבל לאט לאט התחיל להתאהב ברעיון הציוני, ובאמת התחיל להטיף, לעלות לארץ. עכשיו, הבן אדם הזה היה חסר מזל בצורה יוצאת דופן. אנחנו מדברים פה על הרבה חסרי מזל, אבל האיש הזה איבד את אשתו הראשונה, היא נפטרה. התחתן שוב, נולדו ילדים, גם אשתו השנייה נפטרה. עכשיו, הוא החליט לעלות לארץ ישראל, לקח את כל הכסף שלו, והשקיע באיזה משהו בפולין, גם הדבר הזה קרס. זאת אומרת, אז הוא לקח איזשהו סכום, ניסה לעלות לארץ, גנבו לו את הכסף כשהוא עלה לארץ. כאילו הבן אדם, כל הדברים נופלים על הבן אדם המסכן הזה, אבל ממש, אני לא יודע. בכל מקרה, הרב טיקוצ'ינסקי היה בן אדם באמת גדול תורה, והוא החליט איזו החלטה בחול שהוא לא הולך להתפרנס מרבנות. הוא עשה את זה בחוץ לארץ, פה בארץ הוא לא הולך להתפרנס מרבנות, והגיע לארץ, לא, חכה עם זה. הגיע לארץ והחליט להיות מחלק חלב. והוא חילק חלב. חלבן. חלבן. וככה חילק חלב, חילק חלב, ויום אחד בן אדם זיהה אותו מפולין. אומר לו, מה קורה פה? רב קהילה חשוב בפולין, כולו מחלק בקבוקי חלב, מה קורה פה בדיוק? מה זה? כן, אבל שם זה היה חלבן מקובל. ואז דוחפים אותו ואומרים לו, קמה שכונה חדשה בירושלים בשם מקור חיים, בוא תתמנה לרב השכונה, ואכן הוא מקבל את הרבנות פה וגר במקום הזה. עכשיו, ייתכן שהוא קיבל קצת כסף על הרבנות, אבל כנראה לא הרבה, כי היו לו כמה עסקים אחרים. קודם כל, היה לו מדגירה של אפרוחים, וחוץ מזה, הבנות שלו סרגו גרביים, והם מכרו את הגרביים שלהם בירושלים. אז היה לו גם פרנסה
מאפרוחים, מגרביים, הוא גם הזכיר חדר אחד, וככה הוא התנהל איכשהו עם, מפה ומשם, הוא צריך גם להתפרנס בעניין הזה. הרב טקוצ'ינסקי, יש הרבה סיפורים עליו, עוד אגב, בטח אנחנו נשמע מליפקון איזשהו סיפור עליו. אחד מהסיפורים, שאני לא יודע, מסופרים אותו על הרבה רבנים, אבל נספר אותו גם על, הרב טקוצ'ינסקי, שהוא היה מארח אנשים בליל שבת, אחרי שהוא היה עושה קידוש, היה מפיל את הכוס בכוונה, ללכלך את המפה. כדי שהאורח לא יתפדח שהוא זה הרי הראשון שמלכלך את המפה, בעל הבית בעצמו לכלך, עכשיו כולם רגועים, המפה קצת מלוכלכת, האורחים לא לחוצים כדי שהם ילכלכו את המפה, זה גם סיפור. והרב טקוצ'ינסקי היה מאוד מקובל לתושבי השכונה, הוא היה מקורב לרב קוק, והוא זה שגם הקים את בית הכנסת שנגיע אליו בעוד 20 דקות פחות או יותר. אתה רוצה להגיד משהו? אני יכול להגיד, אין לי הרבה, אין לי זיכרונות, בכלל זיכרונות, כי אני נולדתי אחרי שהוא כבר נפטר. שנים לא מעטות אחרי שהוא נפטר. והאימא שלי שהייתה הבת שלו, גם כן הרבה זיכרונות ממנה אין לי, אני נפטרה כשהייתי ילד. אז מה שאני הכרתי את הבנים והבנות שלו, כמובן, היו דודים שלי. והם כבר אף אחד כבר לא בחיים כמובן. והיה החתן, הבעל של אחת הבנות, הרב לוין, הוא אחרי זה היה במקומו. כן, שאהב לדבר בהמשך. כן, גם הישיבה שם, התחילה. תגיד לי, חלק מהמשפחה חרדים, חלק לא, אני מבין, נכון? כולם חרדים. כמעט כולם חרדים? כמעט כולם. אנחנו, אני ואחי, היחידים שהולכים עם כיפות סרוגות, כל המשפחה חרדים. וואלה, מעניין. יש קשר לרב טקוצ'ינסקי המפורסם שעם הלוח? לא, אין שום קשר. הוא טקוצ'ינסקי מהלוח. ואתה טקוצ'ינסקי. הבנתי, אוקיי. טוב, בוא נעבור ליד הבית שלו ונמשיך הלאה. חזרת אלינו, אני רואה. כן, מזמן. כבר ב-48 חזרתי. אצל זיסרמן? כן. אוקיי.